שחר, בואי, צריכים ללכת. שנייה, אתה חייב לראות מה מצאתי כאן. מה זה? למרות שהיו בחדר. כן, הם שמו את הכל בארון. תגידי, מה קורה עם התערוכה שלך? מה זאת אומרת? את לא דוחה אותה? לא, אני לא יכולה לדחות אותה. שחר, זה יוצא לפני שנגמר החודש של סבתא. אני יודעת, אורן, אבל אני לא יכולה לדחות אותה. זה לא תלוי בי. למה את מוציאה את התמונות עכשיו? ככה, שלא ישכחו להחזיר אותם למקום. מה, את מתכוונת לתלות אותם על הקיר? כן? תעשי לי טוב, את לא... את לא קולטת, אה? אין טעם להחזיר אותם. הם מוכרים את הבית. סבא לא יכול להישאר פה לבד. באמת? כן, שחר, תתעוררי מהחלומות שלך. זהו. אין יותר בית של סבתא. בואי, צריכים ללכת. גדל והתקדם ساكن في بروز مكنين سالوس سايع المزيانة اللي مسات يا يما يا يما